כל מי שמניח תפילין פצפונים והוא קצת מסתבך, אז אני רוצה לכם עכשיו את הסרטון הזה, איך להניח תפילין של פצפונים בידיים, רש"י ורבנו תם ביחד, בשיטה הכי נכונה, הכי מהירה. אז שימו לב, זה מתחיל ככה. אני מחזיק את התפילין של יד של שיטת רש"י, אנחנו מתחילים איתו, מכניס אותו ליד כמו תפילין רגילות. שימו לב, מכוון אותו על אזור ההנחה כמו שאנחנו מכירים בקיבורת, בצורה כזו, עדיין לא מברך, לא עושה שום פעולה, וניגש לסט של הרבנו תם. פותח את כל הרצועה, מי שמניח תפילין בבוקר בזמן ההנחה, לא מדברים כל המהלך הזה מרגע הברכה. תשימו לב שברגע שאני מברך, יש עניין שלמה שמתי בעצם את הרש"י ואת הרבנו תם ביחד, כדי שאני כבר מברך, אז כבר רבנו תם נמצא עליי. לא יוצא שאני עוצר הפסק, עוצר, מכניס אותו מחדש. הברכה, כבר שתי התפילין על היד שלי. בואו נתחיל. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. לוקח את הרצועה של רש"י, מניח אותה בצורה כזאת ומניח אותה ככה. מכניס את הרצועה כאילו מתחת. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה להמתין איתה, שהיא לא תסתובב לי ושהיא לא תברח. ככה מניח אותה בצורה כזאת. כמובן אני אחרי ברכה עכשיו, ניגש לרבנו תם ועושה את אותה הפעולה. לוקח את הרצועה, כורך אותה כלפי היוד שנמצאת לי פה, הנה היוד של הבית, שם את הרצועה מעל ומגיע לפה. בעצם זו אותה פעולה כמו תפילין רגילות שבן אדם מניח, יצרתי את האות שין. עכשיו אני ניגש לכריכות, כריכה ראשונה לא נחשבת, ועכשיו אני מתחיל לספור 7. סיימתי 7 כריכות, לוקח את כל הרצועה של הרבנו תם ומלפף אותה על היד. עכשיו אני ניגש לרש"י, מוציא את הרצועה מאיפה שהנחתי אותה פה, זוכרים? ומעדק שוב, ומתחיל להתאים את התפילין צורה כזאת. אני כאילו מיישב אותם שישבו סמוכות, לוקח את הרצועה של רש"י, במקום להביא אותה כמו שאנחנו רגילים לפה, אני מביא אותה על הרצועה של הרבנו תם. ומתחיל ללפף את כל הרצועה של רש"י על רבנו תם. עכשיו נעבור להנחת התפילין של הרש"ים. אני תופס תפילין של רש"י קודם כל. כל רגיל, כמו תפילין רגילות עד כה. חשוב לי לוודא שהן יושבות במורכז, לכן אני נעזר במראות שיש לי בקופסאות. יפה מאוד, בסדר גמור. אני לוקח את הראש של רבנו תם. אני נעזר פה במראה שיש לי. אני מניח את הראש מאחורה, מאחורי רש"י. שימו לב שהוא יושב מאחורי רש"י. הדלת של הרבנו תם יושבת על רש"י, ולוקח את הרצועה של הרבנו תם וכאילו מכניס אותה בפנים. רצועה קדימה. תדעו שיש עניין לכסות את הרבנו תם. אפשר גם עם הטלית או עם כיפה גדולה, אוקיי? בסדר גמור. ואחרי שסיימנו להניח את הרש"ים, נעבור עכשיו לידיים. עד עכשיו זה היה רק רבנו תם ואז את רש"י, אבל עכשיו את הפעולה של הכריכות על האצבע אני עושה אותם ביחד. וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי בצדק ומשפט, וחסד ורחמים, וארסתיך לי באמונה, וידעת את השם. בצורה כזאת. להניח תפילין פצפונים זה לא דבר פשוט בהתחלה, אבל כל מי שמקבל על עצמו ורוצה להניח אותם, זה דבר גדול. צריך בהתחלה איזה 15 דקות למי שמתחיל עם זה, אבל אחר כך זה רץ וזה הופך להיות להניח כמו תפילין רגילות.